לכולם, תודה שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. היום אני רוצה להראות לכם את שגרת הערב שלי. כשאני חוזרת הביתה יחסית מוקדם, עכשיו השעה 6, ואני רוצה להראות לכם ככה את כל מה שאני עושה עד הדרך למיטה כשאני הולכת לישון. אני כמובן מתחילה מלשטוף פנים ולהתקלח, אז יאללה, בואו נתחיל. אז אני מתחילה מלשטוף את הידיים, קודם כל זה הכי חשוב, לשטוף אותם טוב אחרי יום שלם בחוץ, ועוברת לשטיפת הפנים קודם כל עם מים, מורידה ככה טיפה את המסקרה ואז עוברת למסיר איפור. אני משתמשת במים מיסלרים דו פאזים של גרניאר. אני משתמשת במסיר איפור הזה כבר כמה שנים, והאמת שאני פשוט לא רואה סיבה להחליף אותו, הוא מושלם והוא מוריד את האיפור בקלות. אחרי שסיימתי להוריד את האיפור, אני נכנסת להתקלח. יש לי פה כבר בגדים נקיים מוכנים שמחכים לי לאחרי המקלחת. וכשאני מסיימת, אני קודם כל שוטפת את הפנים עם סבון. בחודש האחרון אני משתמשת עם הסבון פנים של סבוקלם. אני חייבת לציין שאני סופר מרוצה מהסבון הזה. קודם כל המחיר שלו ממש נגיש, הוא עולה סביבות ה-45 שקלים באתר שלהם. הוא מתאים לאור רגיש, הוא ללא פרבנים, ללא סיליקונים, מה שאומר שהוא לא משאיר את האור יבש אחרי השימוש בו, ולי זה משהו שהוא ממש ממש חשוב. אחרי שהפנים שלי נקיות, אני עוברת למסכה, ככה להתפנק. היום אני אשתמש במסכת פילינג קפה של חברת SR Cosmetics. המרכיב של הקופאין תורם להידוק ומיצוק האור, להסרת תאי עור מתים. הגרגירי קפה בעצם תורמים להעברת מרקם האור ולהרגעת גירויים בסוגי עור שונים. טוב, עכשיו יש לי בערך 10 דקות להיות עם המסכה. זו מסכה שהיא די כלילה, אז בעצם ממש לפני שאני אוריד אותה אני אעשה את האור כדי לקבל את הפילינג הזה, בעצם לעשות מין עיסוי כזה לפנים. עכשיו אני הולכת להסתרק לפני שאני מורידה את המסכה. אני הולכת להוריד את המסכה ואני חוזרת אליכם. אז אחרי ששטפתי פנים, שמתי מסכה, הגיע הזמן לשים סרום. אני משתמשת בסרום עם הפתיתי זהב של חברת SR Cosmetics. אני האמת מאוד אוהבת את החברה הזו, אז אתם רואות אותי משתמשת בה די הרבה. תקפידו לשים את הסרום לפני הקרמים, אז אני נותנת לזה להיספק באור, ורק לפני השינה שמה את הקרם פנים שלי. ועכשיו הגיע הזמן לשבת קצת על המחשב. האמת שאני בדיוק צריכה להעלות סרטון שערכתי אתמול, אז אני ככה מעלה סרטון ליוטיוב, מתעסקת בכמה דברים שיש לי לעבור עליהם, מיילים, דברים של הלימודים. אז זו הפינה שלי ככה לפני שאני הולכת לישון. בקבוק מים יש לי תמיד לידי, טלפון אני מנסה להטעין ככה בזמן שאני עולה במחשב, הוראה טלוויזיה, כדי לא להדין בלילה. משהו מתוק לפני השינה, בזמן שאני צופה בטלוויזיה או באיזה סדרה שאני אוהבת, וקוס קולה. כן, זה עוד לא ממש לפני השינה, אז אני עוד מרשה לעצמי להתפנק. אני מאוד אוהבת לסיים את היום עם משהו טעים, עם משהו מתוק. אולי זה לא כל כך בריא, אבל זה ההנאות הקטנות שלי בערב. וזה הזמן להיכנס למיטה ולהתפנק. אז בדרך כלל אני נכנסת לנטפליקס, ובימים כאלה שבא לי משהו קליל אני תמיד מפעילה פרנדס. זה אצלי פה באופן קבוע, ממשיך בפרקים מאיפה שהפסקתי. אם יש פה מישהי שבמקרה עדיין לא ראתה פרנדס, אז זה מה זה הזמן להתחיל לראות, כי זו סדרה מהממת, וברגע שתסיימו אתם תראו שתרצו לראות את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. היא כלילה, היא מצחיקה, היא כיפית, וחשוב להתחיל לראות אותה מההתחלה, כי פעם אני חשבתי שהיא לא ממש מעניינת, עד שהתחלתי לראות מההתחלה והבנתי את העלילה, את הדמויות. אז יאללה, בואו נפעיל. אני
וזו שירת הערב, הכלילה שלי. כמובן שכל ערב נראה טיפה שונה. לדוגמה, היום לא הכנתי ארוחת ערב, כי אכלתי ממש לפני שהגעתי הביתה, אז רק ככה נשנשתי משהו. אבל באמת כל יום טיפה משתנה, אבל זאת בערך השגרה שלי כשיש לי קצת זמן פנוי. אני ממש ממש מקווה שנהניתן. אם נהניתן, אל תשכחו להירשם לערוץ, להשאיר לייק ותגובה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.